כן, תשעה באב, כמו אסטעניו, דמפסוק במוצאי שבת, ניסיתו סבר דה דוס פרסונלס, כתינא פרמיסו דה קומר, ניסית עשר הבדלה. כמו עשה הבדלה, מורה פרי הגפן, בורא מעורי האש, היא המבדיל. בסמים, הקוסטום ראה זה לא דיסיר. שהיו אומרים לו, תתן הקוסטום לדיסיר, כמו שאתה הסכיתו, כי היה ארגונוס, סיגיר כל הקוסטום. אבל נורמל, נוי קוסטום ראה, הקוסטום ראה זה לא דיסיר, בורא מיני בסמים. אבל הבדלה ניסית עשה, קודם ניסית תאמר, לא, מלוא לא גמר. סופיסיינטה זה תאמר מלוא לא גמז, מלוא לא גמר זה סופיסיינטה. עסק אני שאתה תאמר, אונה פרסונה זה עשה הבדלה. האש למה זה נוצ'ה? הבדלה היא נוצ'ה, מוצאי שבת. מה? מורה מעולה האש למה זה נוצ'ה, הבדלה היא נוצ'ה. זה עשה הבדלה בביה, איזה בלה, לא? פורקי כבר איסו לנוצ'ה. לא, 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 לא קומיון, לא קומיון לנוצ'ה. לא, לא, לא. אבל אונקסל לא קומיו, מורה האש, דיס סנה נוצ'י. סנה תרקר, כמו אטוס קוסטור וטוס פרודו, תבין מוכר לסי. אז כדי סי מורה האש על הקאסה. סי, גואל כמו אומרי. איסק על אומרי. סי, פרה ספרדים, מורה האש, תוס מוכר את הדיסי על הקאסה. גואל כמו דה אומרי דיסן בית הכנסת, ואיזו ניסית הדיסי בורא מורה האש על הקאסה. וכי בספרדים בו, נו אי נדה דיפרנציה, אומרי מוכר, פרה אין הבדלה. ואותו זה צד נגואליס. איסי אונו עשה הבדלה פרה קומר. מה? אוטרו כנו קומר פועס קוצ'ר יסליר? סי. כבר זה סקר תמיין אוטרו, זה נו קומר, סקר לו דה הבדלה. אוריתא דה נחם, הקוסטומרי לנוסות רוסעת דיסי נחם סולמנטה אין מנחה. יקונו דיסי עשי קומו טרמינר, מנחם ציון, הוא בונה ירושלים. ונועה קונסידה ניגון הפרולמה, היה סייר הקוסטום לאנטריור, וניסית סיגיר קונסציה קוסטומרי. כן? לפרגונדה כאילו דחירון דחותם בשתיים מנוע, כבר עשתה סקריטו נליברו, שולחן הולכו על השם, רספוסטה, סומרי אסתה טיפוס דה פרגונטס. הרב.